שלום לכולכם, מה שלומכם? ואני רוצה היום לדבר איתכם על נושא מאוד מאוד מסקרן, על החלל. על משהו שנמצא כל כך רחוק, החלל. מה אתם יודעים על החלל? רפאל, מה אתה יודע על החלל? על הכוח המשיכה. חייזרים. על חייזרים, יש חייזרים בחלל. בירח, אז ירח בחלל. ישי, מה אתה יודע על חלל? שהיה שם מלא אנשים. יש אנשים בחלל? אמרו שהמציאו כדור ארץ אחר בחלל. זה מסקרן מאוד. את יודעת משהו על חלל? שבחלל אין מים, ושבחלל צריך קסדה וזה, כי אין שם אוויר. לא, חמצן. כן. חמצן? בלון חסן. רגע, עדי נזכרה שהיא יודעת בעצם משהו שהיא רוצה לומר, כן? חלל. חלל שזה ריק. אתם, מישהו ממכם היה הייתם רוצים לטוס פעם לחלל? כן. כן? אני לא. למה אתה רוצה לטוס לחלל? לפגוש חייזרים, ואז שהם יבואו לישראל, לא חברים שלי. למצוא חברים מכוכב אחר, זה רעיון מצוין. ולמה אתה, ישי? כי אני רוצה להיות האדם הראשון על הירח. אבל כבר היו... לא, כבר היו בארצות הברית. כן, היו לפני הרבה שנים על הירח, כן. אבל אתה רוצה, אתה היית רוצה גם להגיע לירח. אני לא רוצה. למה? אפילו הם לטוס, כאילו, הם לטוס במטות, אני לא מסוגלת. כי זה מפחיד אותך? כן. בגובה הם בערך לעלות... מהתקרה זה מפחיד אותי. אז לצאת לחלל זה בכלל נשמע מפחיד. מה? מה רציתי להגיד? וגם הכל שם שחור. כי הכל שם שחור. כן, זה מפחיד. כאילו, זה שאתה נמצא בכדור הארץ רק בלי שהכל חושך ובלי אור אפילו אור אחד. רק שלפעמים החייזרים עושים אור. כי לחייזרים יש כזה ככה, עין שעולה מכך. ואז יש להם כזה אור למעלה. יש חייזרים עיניים מכאן, ויש חייזרים מכאן עיניים. מה, אתם ראיתם את זה בטלוויזיה? יש כאלה חייזרים שיש להם ככה, וכאן, ויש להם אפילו בראש. בראש כאן פנס? כן. לא, לא פנס. עין. זה נשמע מפחיד. מה את אומרת? ומוזר. מוזר מאוד. חייזרים חמודים. כן, ראית פעם באיזה סרט חייזר. רפאל, אתה לפעמים מסתכל על הכוכבים, על החלל, מפה, מכדור הארץ? כוכבות קטנות. אתה אוהב להסתכל על הכוכבים? יש לכם כוכב שאתם מסתכלים עליו במיוחד? לי. איזה כוכב זה? למה את מסתכלת עליו? כי לפעמים אנחנו, זה כוכב המשאלות שלנו. אנחנו מקשיבים משלוש בכוכב הזה, אבל רק בימי שבת. רק בימי שבת זה יכול לעשות את זה. וואי, תספרי לנו על זה, גם אנחנו רוצים. אתם מסתכלים על הכוכב במשאלות ומבקשים משאלה? כן. רפאל? אני רציתי שיהיה לי חווה. חווה על הירח או חווה בכדור הארץ? כדור הארץ. הייתם רוצים פעם לראות כוכב אחר, איך הוא נראה? אני... מה? יש גם כוכב שהוא נופל. נכון, ראית פעם כוכב נופל? לא, יראו בחדשות, איך הוא טס. במהירות. כן, עדי, מה נזכרת? עכשיו שכחתי. תמיד רציתי שיבוא יונה, אם כן, שתתקל ויהיה ביצים. שמעתם פעם על אילן רמון? אני שמעתי. מה שמעת? שהוא היה טוב בצבא שרצו שהוא יצא לחלל. והוא יצא לחלל? כן, ואז מרוב שהיה כל כך חם, היה חור בחללית והתפוצצה. סיפור מאוד עצוב. מה אתה רוצה להוסיף?
שגם לא כל אחד יכול להיות בחלל. כי אם אין לו מטוס, אם אין לו חמצן. אנחנו אולי, כשתהיו גדולים, תצליחו להגיע לחלל, ואולי תפגשו חייזרים. אבל עד אז אנחנו נחכה בסבלנות, עד שזה יקרה. כי זה לא נראה לי שזה יקרה כל כך מהר. אולי זה יקרה. נקווה. זה יקרה. אז בואו נאמר שלום. שלום. ביי.